אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. אנשים כמוך נותנים לנו כוח. ולא באנו לחזק, באנו להתחזק. והגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, בהרי אלוקינו. דבר ראשון שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח, תחזור בחזרה לבריאות שלמה, אמן, לחייבים טובות, שגמלני, כל טוב. אמן, מי שמחה, כל סלע. ייתן השם את אויבינו, הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. זה עם שאי אפשר לנצח אותו, בזכות אנשים כמוכם. אתה יודע כמו בסרטי מלחמה שמלחמת העולם הראשונה שקוראים לזה? כן. קלף,